תודה רבה. ערב טוב לכולם, אני מאוד שמח שבאתם. דקה אחת אישית, לפני שאנחנו מתחילים לגופו של עניין, אני רוצה להקדיש את ההרצאה הזו לחברי הטוב, עליו השלום, נתן ניסני, שנפטר לפני שנה וחצי ממחלה קשה. נתן ואני ניסינו ונכשלנו, לצערי, לפני שבע שנים בעצם, לשנות את שיטת ההפרטה בישראל ולעבור מהפרטה של גרעיני שליטה במכרזים שבהם משתתפים מטבע הדברים שלושה, ארבעה, לכל היותר בעלי הון גדולים, לשיטה שבמסגרתה אנחנו רושמים את הנכס המופרט למסחר בבורסה, למשל המניות של בנק לאומי, ואז מחלקים אותם בצורה מאוד פשוטה, מאוד יעילה, ואגב מאוד זולה, לחשבונות עובר ושב של האזרחים, בצורה שוויונית, כל אזרח מעל גיל 18 מקבל את החלק היחסי שלו, בצורה שקופה, ברורה, אפילו לא צריך להתקשר, לא צריך לעשות שום דבר, הממשלה מוצאת את החשבון עובר ושב שלו, לאותם מעטים שאין להם חשבון עובר ושב, כולל לא בבנק הדואר, אז פונים אליהם בצורה ישירה, אבל זה מעטים, מגיעים לאזרח, מגיעים לחשבון הבנק שלו, מפקידים את המניות בחשבון עובר ושב, הבנק מנהל לו את ההחזקה כל עוד הוא מחליט לשמור אותה, וברגע שהוא מחליט למכור, הוא נותן הוראה לבנק, הבנק מוכר את זה בבורסה, במחיר שוק, הבנק מגן על הזכויות והממשלה מגינות על הזכויות של האזרח, ובזה נגמר העניין. מה היתרון בשיטה החדשה הזו? השיטה החדשה הזאת בעצם גורמת לכך שהרכוש העצום שהממשלה צברה בדמות חברות ממשלתיות ותאגידים סטטוטוריים פשוט יועבר לידי הבעלים האמיתי שלו בלי שהוא יצטרך להיות עובר בדרך באמצעות שלושה או ארבעה בעלי הון. אנחנו למדנו שהשיטה, שיטת ההפרטה הנוכחית גרמה לאי שוויון אדיר, גרמה לעוני בכך שבעלי הון ריכזו עוד ועוד כוח שניצלו אותו אחר כך כדי להגביר את הניצול שלהם את המשק, ובסופו של דבר לא תרמה לא ליעילות, לא לצמיחה, לא לרווחה ולא לשום דבר. עכשיו, נתן ניסני היה אחד המנהלים הבכירים בישראל, הוא היה מנכ״ל אלית, היה מנכ״ל טרה, הוא היה סמנכ״ל התפעול של אורנג', ובמסגרת הזו הוא צבר ניסיון תפעולי אדיר, אשר יחד עם הידע הכלכלי-פיננסי שלי ושל אנשי החשב הכללי, חשבנו לשלב ידיים ולשנות את שיטת ההפרטה, לבנות מנגנון חלוקה ולהתחיל לבצע את זה. המנגנון הזה הוקם, אושר על ידי שר האוצר וראש הממשלה דאז, והכנו חוק, הכנו מנהלת, הממשלה אישרה כמה מיליוני שקלים כדי להקים את כל המערך התפעולי. החוק עבר קריאה ראשונה, החוק עבר ועדת כספים, ובערב ההחלטה על קריאה שנייה ושלישית, ממש בערב הפעלת התוכנית, קרא לנו ראש הממשלה שרון, בלי הסבר, בלי נימוק, לא יודע מי לחץ עליו, וביטל את התוכנית. ונתן ואני כמובן לקחנו את זה מאוד מאוד ללב, ונשבענו לעצמנו שבהזדמנות הקרובה הבאה שתהיה לנו, אנחנו נעלה את התוכנית הזו מחדש. לצערי, לפני שנה וחצי נתן נפטר, במחלה קשה, ובעקבות מותו אני חשבתי לעשות משהו לזכרו, וזו הסיבה שכתבתי את הספר האחרון שלי שיצא בעוד כמה שבועות, שחלקכם בוודאי ראו את ההרצאה ביוטיוב לפני שנתיים, היא הרחבה מאוד רחבה של ההרצאה ההיא, וכמובן מעבר למה בדיוק צריך לעשות. ואת הספר ואת ההרצאה הזאת אני רוצה להקדיש לנתן. אני לא אוכל בהרצאה המצומצמת הזו לגעת בכל הנושאים שצריך לשנות. בעיקרון, המדיניות הכלכלית כולה, מתחילתה עד סופה, שגויה. היא לא שגויה היום, היא שגויה מזה שנים רבות. חלק מהשגיאות הם בני 5 שנים, חלק מהשגיאות הם בני 10, חלק מהשגיאות הם בני 20, וחלק מהשגיאות הם בני שנה ושנתיים.
אף אחד לא יכול להתחמק מהאחריות. אבל אני רציתי להצטמצם במסגרת הזו ולהתמקד בעוגן של השינוי. מהו הדבר החשוב ביותר שאותו צריך לשנות? מהו הדבר שבעזרתו אפשר למנף אחר כך את שינוי פניה של החברה הישראלית והמשק הישראלי? ומה הם פניו של המשק הישראלי הנוכחיים? סופר תהילים אמר, מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב. אז בואו נראה. בואו נביט רגע, לפני שאנחנו מדברים על פתרונות, ונגיד את האמת ביושר, מה מצבו של המשק הישראלי? ובכן, מצבו של המשק הישראלי הוא כך, שאנחנו המדינה הענייה ביותר במערב. שיעור העוני בישראל, מספר האנשים, או שיעור האנשים שחיים מתחת לקו העוני, ושלא תחשבו שקו העוני זה איפשהו שם. קו העוני הוא בערך 5,000 שקלים ברוטו למשפחה ממוצעת. אז שיעור האנשים שחיים מתחת לקו העוני בישראל, לא תאמינו, אבל הוא פי 3 מהממוצע המערבי, גם כאשר מכלילים בתוך הממוצע המערבי מדינות כמו מקסיקו וטורקיה שנכנסו לתוך ה-OECD. הממוצע המערבי, 7.7% מהאוכלוסייה חיה מתחת לקו העוני. בישראל, 24.7%. רבע מהאוכלוסייה, אחד מכל 4 ישראלים, חי מתחת לקו העוני. מתחת לקו העוני. מתוך זה, למעלה מחמישית מהקשישים בישראל, למעלה משליש מהילדים בישראל. מתחת לקו העוני, לא מעמד ביניים. ההכנסה הממוצעת לנפש היא בין השלושה הנמוכות ביותר, בין השלוש הכנסות הנמוכות ביותר במערב. החלוקה של ההכנסה הנמוכה הזו היא כל כך קיצונית ומפלה, שלמעט ארצות הברית אין עוד מדינה מערבית אחת שמחלקת את ההכנסה בצורה כל כך אי שוויונית. אבל זה לא נכון להשוות אותנו לארצות הברית, כי ארצות הברית היא מההכנסה הממוצעת כמעט הכי גבוהה בעולם. אז גם כשהיא מחלקת אותה באופן בלתי שוויוני, שיעור העוני הוא הרבה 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 יותר נמוך מבישראל. אנחנו עם ההכנסה הכי נמוכה, ואנחנו מחלקים אותה בצורה הכי לא שוויונית. שאם דיברנו על העניים, בואו נדבר על מעמד הביניים. מעמד הביניים מתחיל בדיוק מ-5,000 ש"ח למשפחה ממוצעת עם שני ילדים. שאני רואה פה הרבה צעירים, מי מסוגל לקנות דירה, לממן אוטו או תחבורה ציבורית כדי להגיע לעבודה, ושני ילדים ב-5,001 שקל. בואו נראה מי הגאון הכלכלי שמסוגל. כי 70% מהאוכלוסייה, 70% מהאוכלוסייה, חיה בפחות מ-13,000 שקלים ברוטו. זה כבר 70% מהאוכלוסייה. בואו נוסיף עוד כמה מספרים. מספר מקומות העבודה בישראל. מספר מקומות העבודה בישראל הוא הנמוך במערב. הנמוך במערב. רק 53.5% מכוח העבודה מועסק. לעומת למעלה מ-60 בעלובות שבמדינות המערב. לא מדבר על הממוצע, מדבר על העלובות שבמדינות המערב. למעלה מ-60%. והממשלות מעדיפות לנופף לנו במספרים שהן יודעות שאינם נכונים. דיזרעאלי, ראש ממשלת בריטניה, בשנות ה-60-70 של המאה ה-19, אמר שיש 3 סוגים של שקרים. שקר רגיל, שקר מרושע וסטטיסטיקה. והממשלות זו אחר זו מעדיפות לבוא ולומר לנו שיעור האבטלה הוא הנמוך בישראל, הוא הנמוך במערב או בין הנמוכים במערב. בוודאי, כשאתה לא סופר את רוב המובטלים, אז אין בעיה להגיד שהוא הנמוך. חבל, למה הנמוך במערב? נמוך בעולם.
יש שני מדדים של אבטלה מקובלים. שני מדדים. מדד בסיסי שסופר באמת רק חלק, ומדד עומק שסופר את כולם. ברוב מדינות המערב, ההבדל בין מדד העומק והמדד הבסיסי הוא קבוע. ולכן אפשר להשוות בין מדינות על פי המדד הבסיסי, זה לא ישנה. אתה שווה לפי המדד הבסיסי או המדד הגבוה, זה יהיה אותו דבר. כי הפער הוא קבוע, פחות או יותר. יש רק מדינה אחת שהפער בה הוא עצום בין המדד הבסיסי למדד הגבוה. המדד הכולל. אתם יודעים מי? עכשיו, כדי להמחיש את הבעיה הזו, אני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות חיות. משפחתי ואני חזרנו לפני מספר ימים מטיול באוסטריה, טיול צימרים באוסטריה. עכשיו, מה עושים בטיול צימרים? מבשלים, הולכים לסופר, קונים קניות, ומבשלים. כשנכנסנו שם לסופר, ולא סופר אחד, כי הסתובבנו, ואני לא אומר לכם שהסתובבנו בעיירות הכי עניות באוסטריה. ממש לא. אז אם כבר המדגם שלי הוא מוטה כלפי מטה. וכשראינו את המחירים, כל כך נדהמנו שפשוט רשמתי לי. תשמעו. התחיל בדלק, עוד לפני הסופר. דלק באוסטריה. אגב, למה אוסטריה? למה חשבתי לתת לכם את הדוגמה של אוסטריה? א', כי הייתי שם, אבל ב', כי היא פחות או יותר מדינה בסדר גודל שלנו. 8-9 מיליון אנשים, בדיוק בסדר גודל שלנו. אומרים לנו, אנחנו מדינה קטנה. קשה להגביר את התחרותיות במדינה קטנה. אתם יודעים שמחקרים כלכליים מראים שהגודל האופטימלי, הגודל האופטימלי לאושר לאומי, הוא בין 6-10 מיליון איש. אנחנו בדיוק באמצע הגודל האופטימלי. בכל מקרה, דלק, 6.5 שקלים. בישראל, 7.22, נכון? איך 10% פחות באוסטריה. שקית ניוקי. זה מה שאנחנו יודעים להכין. שקית ניוקי. בישראל, בין 20-22 שקלים. כמה שם? אגב, אותו ניוקי. ניוקי מיובא מאיטליה, שלא תחשבו איזה ניוקי אוסטרי מאפן. 5 שקלים, 75% פחות. ליטר חלב, בישראל בערך 6 שקלים, 4.20, 30% פחות. אני לא מדבר על רכב שעולה 10% פחות. אתה יכול לקנות אגב קוטג' ישראלי, ראיתי את זה באינטרנט באיזשהו מקום. לא קוטג' לונדוני, קוטג' ישראלי בלונדון יותר בזול מקוטג' ישראלי בתל אביב. אם תחשוב רק כמה עולה להוביל את הקוטג' מפה ללונדון, אתה מבין איזה פער אדיר זה. 1 קילוגרם עוף בישראל, 25-30 שקלים, באוסטריה, 20 שקלים. שוב, לפחות 20% פחות. חפיסת שוקולד של מילקה, בישראל בערך 10 שקלים, שם 6 שקלים, זה גם מיובא, ברור לכם. שוב, זה רק דוגמאות, אני יכולתי להביא פה עוד 10. אנחנו עם ההכנסה הממוצעת לנפש מהנמוכות במערב, החלוקה של ההכנסה היא הכי קיצונית במערב, אבל סל ההוצאות הוא הכי יקר. זאת אומרת שלא רק שאנחנו התחלנו עם עוגה קטנה, לא רק שחילקו לרובנו פרוסה מאוד מאוד קטנה, אז בסוף כשאנחנו באים גם לשלם על הפרוסה, אנחנו מגלים שהמחיר הכי יקר. אז אחר כך מתפלים שמעמד הביניים קורס? זה לא מעמד ביניים בכלל. זה גם עניים. דוגמה שנייה. שוב, דוגמאות אישיות, אבל הן כל כך מייצגות. קרובת משפחה שלנו התחתנה לפני כשנה. היא משכילה, סיימה משפטים, כבר עובדת כעורכת דין, סיימה את הסטאז'. גם בעלה עובד, שני בני זוג עובדים. קיבלו 300 אלף שקלים מהוריהם, סכום מכובד אני חושב. קנו דירה,
לפני שנה, חבר'ה, עוד לפני שהמשיכו המחירים להמריא בעוד איזה 30%. קנו דירה במיליון 160. 760 אלף שקלים משכנתה. לא הכל משכנתה, חלק הלוואות קצרות. עכשיו בואו תסבירו לי, הם לקחו את זה ל-25 שנים. זאת אומרת, הם צריכים להחזיר לפחות 4,000 שקלים לחודש, וזה עוד בריבית הנמוכה של היום שברור לכם שהיא חייבת לעלות. זה 4,000 שקלים. הם מרוויחים ביחד בערך 13,000 שקלים נטו. נטו, לא ברוטו. 80% מהאוכלוסייה מרוויחה פחות מהם. עכשיו אני מדבר עליהם, הם כבר עשירון תשיעי כמעט. בין שמיני לתשיעי. בואו נראה איך הם חיים. 4,000 שקל צריכים לשלם למשכנתה. ארנונה, חשמל, מים, אוכל. אין להם כסף לרכב. נוסעים תחבורה ציבורית. אז תוסיפו תחבורה ציבורית לעבודה. נכון? זה עוד בלי ילדים. מה יקרה בילד הראשון? מה יקרה? הרי אחד מהשתיים, או שהסבתא תשמור עליו, אבל היא כבר שומרת על הנכדות מהאחים האחרים. או שהיא תצטרך לשלם למעון. כמה עולה מעון? 3,000, 4,000. וחיתולים? אתם יודעים, פתאום קלטנו, גמלנו את הקטן שלנו מחלב סימילק. בן 3.5 מתעקש להמשיך עם הסימילק הזה. פתאום גילינו יותר זול לשתות סימילק מלשתות חלב בישראל. אתם קולטים? מישהו פה התבלבל. כבר היום הם לא גומרים את החודש, וזה עוד בלי ילדים. אתם יודעים מה המשמעות, חבר'ה? המשמעות היא שלאורך ה-20 שנים הבאות, הזוגות הצעירים האלה ואחרים, שהם מנוע הצמיחה של כל משק, מכיוון שהם אלה שהם מוציאים וצורכים ועובדים ומרחיבים, הם לא יכולים לצמוח, כי הם לא יכולים לצרוך. הם יהיו חייבים להקטין את הצריכה שלהם כדי לממן את המחירי דיור העולים ואת המחירים היקרים של המוצרים והשירותים. אז הם לא יהיו מנוע צריכה. גם ההורים שלהם לא יהיו מנוע צריכה, מכיוון שההורים שלהם יהיו חייבים להמשיך לתמוך בהם. רק בישראל ילדים בני 35 עוד חייבים לקבל כסף מההורים עזרה כדי לסגור את החודש, אבל זה מטורף. אז גם ההורים צריכים להגדיל את החיסכון ולהקטין את הצריכה שלהם. זו אגב הסיבה שהצריכה הפרטית בישראל היא מהנמוכות במערב. עכשיו, מכיוון שהצריכה הפרטית משפיעה על ענפי המסחר והשירותים, אז המשקל של ענפי המסחר והשירותים בישראל הוא מאוד מאוד נמוך. עכשיו, למה זה מעניין אותי? כי אני כלכלן. אבל למה זה מעניין אתכם? כיוון שענפי המסחר והשירותים הם יצרני מקומות העבודה הכי גדולים בעולם. אין ענף יותר חזק בייצור מקומות עבודה. אז מכיוון שענפי המסחר והשירותים הם בתת משקל, אז מספר מקומות העבודה הוא כל כך נמוך. אז גם הזוגות הללו לא יכולים להגדיל את הצריכה שלהם, גם ההורים שלהם לא יכולים להגדיל את הצריכה שלהם, ולכן כל המשק קופה. עכשיו, אתם חושבים שהם קנו באיזה וילה במיליון 160? הם קנו דירה בשכונה הכי מאפנה ברמת גן, ותאמינו לי, אני רמת גן, יש כמה שכונות כאלה, אז הכי בהם. ואתם יודעים איזה מטראז'? אתם יודעים איזה מטראז'? 59 מטר ברוטו. ברוטו! עכשיו, המספר הזה הוא פשוט קוסמי, מכיוון שסבתא שלי ב-1951, כשהיא עלתה מעיראק, היא קנתה דירה בדמי מפתח, בדיוק 59 מטר. עכשיו, אתם צוחקים, אבל החזירו פה את הזוגות הצעירים לשנות ה-50. ואם אתם חושבים שבהכנסה לנפש אנחנו לא שם, אז אתם צודקים, אבל לא רחוק משם. ההכנסה לנפש בישראל, ביחס, נניח, להכנסה לנפש בארצות הברית או במערב,
זהה למה שהיינו בסוף שנות ה-60. יש לנו פה 40 שנה של חוסר צמיחה, אפילו צניחה. לפני 4 שנים, כשחזרתי לקריה האקדמית אונו במשרה מלאה, החלטנו לתת קורס שלם שמסביר את מה שאני מנסה להסביר פה באמת בכמה דקות. קורס שלם בתואר השני שלנו. ואחד הדברים המרכזיים שדיברתי עליו, ודיברתי על זה גם בהרצאה ביוטיוב, אני לא מבין איך הציבור מוכן לספוג את זה. עכשיו, לפני איזה חודשיים, לפני שהתחילה המחאה, אולי קצת יותר מחודשיים, לפני שהתחילה המחאה, הוזמנתי לתת הרצאה בכנס של BDO, משרד רואי חשבון גדול. ובמקרה עלה לפניי שר החקלאות שלום שמחון. הוא בדיוק התחיל המשבר של הקוטג', אבל עוד לא המחאה הגדולה. והוא דיבר על זה שאסור לעשות שינויים ולהוריד את המחירים של החלב והקוטג' וכן הלאה וכן הלאה, מכיוון שאנחנו עלולים לפגוע בהישגים האדירים של הפרה הישראלית, שנותנת את התפוקות הכי גדולות בעולם. עכשיו, אני הלכתי לדבר על משהו אחר, אבל כשעליתי לא יכולתי להתאפק. אמרתי לו, תשמע, אתה דיברת על הפרה הישראלית, גברת כהן מחדרה ומר לוי מקריית גת? כי הפרה הזאת של הצרכן הישראלי, חולבים אותו כל כך הרבה פה, שבאמת זה שיא עולמי. ודיברתי על זה שאני לא מבין איך הציבור מוכן לספוג. ואיך הוא לא פשוט מתקומם. חלילה לא באלימות. ואני אומר חלילה לא באלימות, לא סתם. מהפכות דומות בהיסטוריה שנענו בתגובה מטומטמת של ממשלות, בסוף הגיעו לאלימות. והסיבה שהזמנתי אתכם לכאן, היא מכיוון שאני מאוד מוטרד. מאוד מוטרד מהדו-שיח חסר השחר שמתנהל היום בין ראשי המחאה לבין הממשלה. דו-שיח שעיקרו בזירה הלא נכונה, בזירה של התקציב. תקציב הממשלה מצומצם כיוון שהמשק שלנו מצומצם. ובתקציב המצומצם הזה, רובו ככולו משוריין כבר לשכר של עובדי הממשלה, לריבית על החובות והלוואות שלקחנו בעבר, לתקציב הביטחון פה ושם, לרכש, לחינוך, לבריאות. היכולת של הממשלה לפנות ולשנות את סדרי העדיפויות בתוך התקציב של ה-240 מיליארד שקלים, לכל היותר, ותאמינו לי, אני מכיר את זה היטב, לכל היותר 10 מיליארד שקלים. אתם חושבים שאם אנחנו נמשוך את השמיכה ונחסה את רגל שמאל, אבל נחשוף את יד, את רגל ימין ונחשוף את יד שמאל, זה מה שיפתור למישהו את הבעיה? שניקח מאחד וניתן לשני? את אותה שמיכה קצרה, נמשוך אותה לפה ונמשוך אותה לשם? ברור שלא, כי הבעיה היא לא איזה רגל השמיכה מכסה, אלא למה היא כל כך קצרה? זו הבעיה. והתקציב הוא תוצאה של הבעיה, הוא לא המקור שלה. עכשיו, ראשי המחאה, אני מניח מחוסר ידע, מנוותים לתוך הדיון התקציבי הזה, כאילו זו הבעיה. ניקח 2 מיליארד מהביטחון, נחשוף את תושבי, אני יודע מה, אשדוד בלי כיפת ברזל, ותיפטר הבעיה. ולממשלה זה מאוד נוח. מאוד נוח להעביר את הדיון לזירה התקציבית. מדוע? ראשית, כי אין מה לעשות הרבה שם. ואם אין הרבה מה לעשות, אז המצב הוא כנראה גזירת שמיים. אז אנחנו, הממשלה, לא אשמים. אם אין מה לעשות, מה אתם רוצים מאיתנו? ואם ניקח 2 מיליארד מהביטחון ונראה לכם שזה לא יעבוד ולא ישנה כלום, זו לא תהיה הוכחה שאנחנו לא אשמים. אז גם לאלה נוח וגם לאלה נוח. אבל זה בכלל לא הנושא. זו בכלל לא הבעיה.
לא שההקצאה התקציבית מושלמת, לא שאין מה לשפר, לא שאין מה לחסוך, ולא שאין מה להגדיל את המינהל התקין שם. בוודאי שיש. אבל זה התוספת. זה לא הבסיס של השינוי. אז מהו הבסיס של השינוי? מהו הבסיס שגורם לעוגה להיות קטנה, למקומות העבודה להיות כל כך ספורים, למחירים להיות כל כך יקרים, כך שהשורה התחתונה שלנו זה הכנסה נמוכה מצד אחד, חלוקה מעוותת מצד נוסף, הוצאה גבוהה מהצד השלישי, ואתם יודעים מה יש בצד הרביעי? לא. בסוף יש פנסיה. הרי מה שאנחנו לא מוציאים, אנחנו חוסכים לפנסיה. אבל גם שם שודדים אותנו. ואני אדבר גם על זה. וזה כל ארבעת הצדדים האלה נובעים מאותו דבר. מאותה הבעיה. ולכן אני רוצה למקד את השיחה שלנו היום בלב הבעיה הזו. ולב הבעיה הזו, חוסר התחרותיות של הענפים שבמסגרתם אנחנו משקי הבית מוציאים 500 מיליארד שקל בשנה. אנחנו משקי הבית צורכים 500 מיליארד שקלים כל שנה בענפים מאוד מאוד לא תחרותיים. עד כמה הם לא תחרותיים? מבין 30 המדינות המערביות, איפה לדעתכם אנחנו נמצאים? הכי תחרותית? מקום 15? מקום 30? מקום 79. לא רק שכל המערב יותר תחרותי מאיתנו, יש עשרות מדינות באפריקה, באמריקה הלטינית ובאסיה שקונים מוצרים ושירותים יותר בזול מאיתנו. וזו הבעיה. עכשיו תחשבו, כל אחוז שהמונופולים הרבים מספור והאוליגופולים והדואופולים וכל שאר הכללות הללו, שמוכרים לנו את המוצרים והשירותים, כל אחוז שהם לקחו לנו עודף, זה 5 מיליארד שקל בשנה, כל שנה. אתם לא חושבים שבין המקום ה-79, נניח למקום ה-15, לא, ממוצע מערבי, לא מדבר על מקום ראשון. זה נשמור לפרה. בין המקום ה-79 למקום ה-15, אתה חושב שחוו אחוז? 2-5? להזכיר לכם את המוצרים והשירותים באוסטריה? בואו נהיה צנועים, 5%. זה 25 מיליארד שקלים בשנה, כל שנה. ואתם יודעים מה מיוחד ב-25 מיליארד שקלים האלה? שזה לא כמו ה-10 מיליארד של התקציב, שאם אתה מושך מפה, אתה מגלה פה. זה 25 שכרגע לא קיימים. לא קיימים, הם על הרצפה. רק בוא ניקח אותם. כי מישהו לוקח אותם. עכשיו בוא נבין רגע איך הדברים הללו מתקשרים. אני רוצה קצת להרחיב את הדיון על כך. בוא נחשוב שיש לנו 6 יצרנים של קוטג'. סתם, אני לוקח דוגמה פופולרית. 6 יצרנים של קוטג'. כל יצרן צריך כמה מאות של עובדים כדי לייצר, לשווק, למכור. עכשיו, בדרך לא דרך, אנחנו מתחילים להתמזג אחד עם השני. ומי מאשר את המיזוגים? הממשלה, הממשלות. מתמזגים, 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 נשארו 2. עכשיו, נשארנו 2, אנחנו אומרים לעצמנו, אסור לדבר, אז בטלפתיה, כל אחד אומר לעצמו. אתם יודעים. הרי חלילה שלא נאשים אף אחד בשחיתות. בכל זאת, זה מדינת ישראל. ואמרו לי, צל ערים כערים, אני מאוד נזהר. אז, כל אחד אומר לעצמו, רגע,
זה שעכשיו נשארנו אחד משניים. בואו ננצל את זה. איך ננצל את זה? למה ננצל את זה? למה הגוף עסקי? וזה לגיטימי וטבעי דרך אגב. מה הגוף עסקי רוצה למקסם? את הרווחים שלו. יופי. עכשיו איך נמקסם את הרווחים שלו? אם נגדיל את המחירות, נגדיל את ההיקף, מקודם ייצרו נניח 100,000 חבילות קוטג' ביום, עכשיו נייצר 200,000. מה יקרה למחירים? ירדו. לא נרוויח מזה. איך מרוויחים? מרוויחים מזה שמעלים מחירים. אבל אם אתם בדיוק מבקשים 100,000 חפיסות קוטג' ואני מייצר 100,000 חפיסות קוטג', איך אני אעלה לכם מחירים? אני יכול להעלות לכם מחירים רק אם אני מקטין את הייצור ל-70,000. ברגע שאני מקטין את הייצור ל-70,000, אני בא אליך ואומר לך, אתה רוצה קוטג'? תעלה לי את המחיר, אחרי אתה לא מקור לך, אני מקור לו. רק אם אתה מייצר מצב שהמוצרים במחסור, שהכמות יותר קטנה מהביקושים, אתה יכול להעלות מחירים. כדי לנצל את אלה שבכל זאת מוכנים ויכולים לשלם קצת יותר. אז המכה הראשונה שהעלית את המחירים לכולם. המכה השנייה, עכשיו אתה בא ואתה מייצר רק 70,000 חפיסות קוטג'. 30% פחות מהייצור. אז מה אני עושה עם העובדים? מקודם היה לי 1,000 עובדים. כמה עכשיו? אני צריך 30% פחות. אז אני צריך לשחרר 30% מהמשרות. אז יש פה 30% שילכו הביתה? אחלה, זה מצב שאני אוהב. בוא נראה, את מי אני אעיף? את מי אני אעיף? בוא נתחיל. אתה, השכר שלך היה 10,000 שקלים. היה, כי אני כבר לא אשלם לך. אתה מוכן לעבוד ב-8? אחת, אני מעיף אותך. אתה מוכן או לא? אין לך ברירה, הוא מוכן. את מוכנה ב-7? כי הוא כבר התחיל, הסכים ל-8. עכשיו שימו לב, נניח שמקודם היה לי 1,000 עובדים עם 10,000 שקלים לכל אחד. זאת אומרת, הייתי משלם משכורות בסך 10,000 כפול 1,000, 10,000,000 שקלים בחודש. עם המשכורות האלה, אתם מה עשיתם? הלכתם וצרכתם והעברתם וגלגלתם את הכסף הזה. אתה קנית אצלה, היא קיבלה כסף, עכשיו היא הלכה לקנות אצלה. זאת אומרת, הכסף מייצר פה איזשהו מכפיל של כוח שמתגלגל ומגדיל את היצע המשרות במשק. מדוע? כי מקודם עם 10,000 שקל יכולתי לצרוך אצלך, אתה לקחת את ה-10,000 שקל, הגדלת את הצריכה אצלך, אז גם הייתה היא צריכה יותר עובדים כדי לספק לו. עכשיו מה קורה? קודם כל 30% מהעובדים זרקתי הביתה. נשארו רק 7,000. אבל ה-7,000 אני כבר לא מוכן לשלם 10,000, כיוון שאני יצרתי מצב שהוא מאוד נוח לי. הוא מאוד מאוד נוח לי. מכיוון ששחררתי פה 30% מהמשרות, אני יכול לתחר בין אלה שמוכנים להוריד את השכר. לכן גם השכר פה מאוד נמוך. אז אם אני הצלחתי להוריד את השכר נניח ל-7,000 שקלים, אז אני כבר משלם פחות מ-5,000,000 שכר. שימו לב איך המיזוג בין היצרני הקוטג' התחיל בבעיה שהעלה את מחיר הקוטג', אבל נגמר בבעיה שהיקף המשרות נמוך, השכר נמוך. אז אני כיצרן, מה שאני קורא בעל הון. כשאני אומר בעל הון, אנחנו הכלכלנים אומרים בעלי הון, אנחנו לא מתכוונים לאנשים עשירים. אנחנו מתכוונים לבעלי אמצעי הייצור, בעלי העסקים, בעיקר הגדולים. כשאני אומר שהמשק מוטה מעבודה להון, אני מתכוון שהמשק בנוי כך שפירות הצמיחה הולכים פחות כשכר עבודה ויותר כשכר, כרווח על ההון, על הבעלות על העסק. עכשיו, במצב הקודם הייתי משלם 10,000,000 שקלים משכורת, זה היה יורד לי מהרווח. עכשיו אני משלם פחות מ-5,000,000. זה הוסיף לי, הקטין לי את ההוצאות, מחיר הקוטג' עלה, אז גם ההכנסות עלו, ושימו לב איך כל האנשים שעובדים בעצם גם שכרם ירד וגם רמת ההוצאות שלהם עלתה. עכשיו תגידו, מה זה משנה? בראייה משקית, מה זה משנה אם הכסף נמצא אצלי, אני הבעלים של העסק הגדול, או אצלך, העובד? מה זה משנה? זה משנה. קודם כל לך זה משנה, זה נכון. זה נכון. אבל זה משנה לא רק לך, זה משנה לכולנו. מדוע?
כי ככל שההכנסה של אדם יותר גבוהה, הנטייה השולית שלו לצרוך יותר נמוכה. מה זה המשפט המסובך הזה? אם לי יש מיליון שקלים בחודש, ולך יש 5,000 שקלים בחודש, ועכשיו יש 1,000 שקלים של שכר עבודה שאני שואל את עצמי, להגדיל לו את השכר ל-6, או להגדיל לי את הרווח למיליון ועוד 1,000? אם ה-1,000 שקלים ילכו אליו, מה הוא יעשה איתם? הוא ילך לקנות במכולת, בדרך כלל בעסקים קטנים, הוא יקנה אצל אנשים כמוהו, בדרך כלל. כיוון שאנשים 5,000 שקל, בדרך כלל לא קונים ברייטלינג. אז הוא קונה מוצרים ושירותים אצל אנשים שמספקים אותם ברמת ההכנסה דומה לשלו, פחות או יותר. אז הוא מגדיל את הצריכה שלו, הם צריכים להגדיל את הייצור כדי לספק לו, אז הם לוקחים עוד עובדים, עוד עובדים, עוד שכר, עוד שכר, הם גם קונים. מהצד השני, אם אני מקבל את ה-1,000 שקלים, אני לא אעשה איתם כלום. או שאני אקנה מלון בווגאס. אולי יצמיח את וגאס, אבל לא פה. זאת אומרת שהאי שוויון בחלוקת ההכנסות הזה, הוא לא מצב סטטי, אלא הוא מייצר פה תהליך דינמי. תהליך דינמי שבמסגרתו יש אי שוויון, יש חוסר תחרותיות, הוא מצדיק פחות משרות, הוא מצדיק פחות שכר, הוא מצדיק פחות צריכה פרטית, מה שמצדיק עוד פעם פחות משרות. ואז הצריכה יורדת, גם עסקים הקטנים מתחילים להתמוטט. העסקים הקטנים, כי הוא קונה בעסקים הקטנים בדרך כלל. אז העסקים הקטנים מתחילים להתמוטט, ומי נשאר חזק יותר, לא תחרותי יותר? הגדולים. ההטייה הזאת מייצרת גם עדיפות לעסקים גדולים על עסקים קטנים. זו הסיבה המרכזית, למה אין פה יותר חנויות מכולת. הכל סופרים וקניונים. זה לא מאוד מקובל במערב. יש הרבה יותר עסקים קטנים מאשר בישראל. בישראל יש לחץ איום ונורא על העסקים הקטנים, והם דווקא אלה שמייצרים משרות. שמה עשתה הממשלה בעשורים האחרונים? הייתי שמח להגיד שכלום, אבל זה לא נכון. לא רק שהיא עשתה, היא עשתה הפוך. מה זאת אומרת? כל הזמן מייצרת לחץ על הקטנים דרך המדיניות הזו שמקטינה את הצריכה הפרטית. למשל, עם נטל המיסוי המעוות, הרבה מאוד מיסים עקיפים, הרבה מאוד מיסים על הקנייה שלנו, על כוח הקנייה שלנו, כדי לשחוק את כוח הקנייה. כפי שאמרתי, שחיקת כוח הקנייה מקטינה את הביקוש למוצרים ושירותים, בעיקר אצל העסקים הקטנים. הדבר השני שהיא עשתה, וזה הדבר המרכזי, היא אישרה כל הזמן מיזוגים. כל הזמן מיזוגים. עד שהיום אנחנו המדינה עם רמת התחרותיות, ה-79 בעולם. בכל ענף יש לנו הרבה פחות מתחרים מכל מדינה אחרת. וזה כמעט בכל הענפים. ומה אומרים לנו? נעשה רפורמות, אל תדאגו, אנחנו עושים. איזה רפורמות הם עושים? אנחנו מסירים חסמים. מה זה מסירים חסמים? כאילו נותנים לנו להבין שמאחורי הדלת יש איזה עשרות שחקנים, מתחרים חדשים שמתים להיכנס פה לתחרות. רק יש פה איזה חסם שכשהממשלה תועיל בטובה להסיר, ייכנסו. אז יש לי חדשות בשבילכם. אין שם אף אחד. תסירו כמה חסמים שאתם רוצים. אף אחד לא ייכנס. אתם יודעים למה? כי אף אחד לא רוצה להילחם עם מונופולים, ובטח לא עם מונופולים שנתמכים בפועל על ידי הממשלה. מונופולים מקומיים שנתמכים בפועל על ידי הממשלה. אז אם כך, אם לא, התקציב הוא לא הפתרון, וכל הסיסמאות האלה של הסרת חסמים הם לא הפתרון, מה הפתרון? אדם סמית, שאנשים בטעות חושבים שהוא אבי הקפיטליזם, הוא היה בסך הכל ליברל, אמר את הדבר הבא. אם תיתנו לכל השחקנים להתחרות תחרות חופשית בלי להתערב, בלי שהממשלה תתערב, תגיעו למינימום עוני ולמקסימום רווחה ובלבד
אז כל הקפיטליסטים הגדולים מצטטים רק את החצי הראשון הזה, עד כאן, בלי הבלבד. אבל היה לו המשך. הוא בלבד שכל השחקנים גם שווים בכוחם. ואם הם לא שווים בכוחם, אז התחרות החופשית לא תגרום למינימום עוני ומקסימום רווחה, אלא היא תגרום למקסימום עוני ולמינימום רווחה. ומי תפקידו למנוע מצב שהשחקנים נהיו חזקים יותר? כבר דיברנו. אבל once הם כבר חזקים, מי תפקידו לגרום לכך שהם יחלשו? הממשלה. רבותיי, כמו שהממשלה במשך 30 השנים האחרונות, וביתר סט בשנים האחרונות, גרמה לאוליגופוליזציה של המשק, למיזוגים ענפיים בלתי נגמרים. עכשיו התפקיד שלה השתנה. כמו שהיא יודעת לאשר מיזוגים, היא צריכה לדעת לחייב פיצולים. לחייב, מה לעשות? לא שחקנים חדשים שייכנסו, הקיימים שיתחילו להתפצל. אני אתן לכם דוגמה. לפני שש שנים, מינה שר האוצר ועדה ששמה בישראל ועדת בחר. מינו אותי להיות חבר בוועדה. אני בן אדם מסודר, רואה חשבון. מנים אותך להיות חבר בוועדה, אתה הולך ליושב ראש הוועדה ושואל אותו, מה בדיוק בדעתך לעשות? כי לא תאמינו. אבל הדוח כבר מוכן. אז אם הוא מוכן, מה עומדים לעשות? הסביר לי, יושב ראש הוועדה, יוסי בחר, היום יושב ראש בנק דיסקונט, איש יקר, באמת יקר, הוא עלה לכם הרבה כסף. הסביר לי יוסי, שהוא בדעתו, לקחת את גופי הפנסיה שמנוהלים היום על ידי הבנקים, להכריח אותם למכור למי? חברות הביטוח וגופים אחרים אם יקומו. אמרתי לו, עצור, הבנתי. חבל שאני אחזור על עצמי פעמיים. בוא נלך שנינו לשר האוצר, אני גם לא אוהב לדבר מאחורי הגב של אנשים. תבוא, תשמע מה אני יש לי להגיד, כי אני לוועדה הזאת לא מצטרף. הלכתי לשר האוצר, יחד איתו, אמרתי לו, תשמע, סליחה? ראש הממשלה היום. אמרתי לו, תשמע, תחרות עושים מזה שלוקחים 5 שחקנים והופכים אותם 10. לא מזה שלוקחים את 5 שחקנים האלה, מוציאים אותם מהמשחק ונותנים ל5 האלה. כי זה אותם 5. אבל זה גם לא אותם 5, הם 5 גרועים יותר. מדוע? אחד, בלי רגולציה. הפיקוח על הביטוח נופל באיכותו בגלל הניסיון, בגלל המתודולוגיה, וגם בגלל דברים אחרים. יש שם אנשים מצוינים, שלא תבינו לא נכון. אנשים מצוינים. אבל הניסיון חשוב. נופל מאוד באיכותו מהפיקוח על הביטוח, מהפיקוח על הבנקים. ברגע שאתה מעביר את הרגולציה לפנסיה של הציבור מהפיקוח על הבנקים, לפיקוח על הביטוח, אתה פוגע ברגולציה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, כשאלה ימכרו לאלה, הם יקבלו את זה בחינם? לא. שלמו, נכון? שלמו כמה מיליארדים? הם מלכר חברות הביטוח? כי לדעתי, אם ישלמו כמה מיליארדים על הגופים הללו, הם גם ירצו להרוויח את הכסף בחזרה. מאיפה? רק מעלה דמי ניהול. אין דרך אחרת. עכשיו, איך יצדיקו את העלאת דמי הניהול? רק אם הם יגדילו את הסיכון על התיק. רק אם הם יגדילו את הסיכון על התיק, זאת אומרת, רק אם הם ישקיעו במקומות יותר מסוכנים, יהיה סיכוי לרווח שממנו אפשר יהיה לגזור דמי ניהול. אז מה יקרה? גם דמי הניהול יוכפלו ויושלשו, וגם הסיכון על הפנסיה שלנו יגדל. וכל זה תחת פיקוח לא מספיק טוב.
רבותיי, הפתרון שהצעתי אז, ואני מציע אותו גם היום, 5 גופים זה לא טוב. גם זה שזה היה אצל 5 בנקים בלבד, זה לא טוב. רצו שיהיה אצל 10. איך עושים את זה? פשוט מאוד. אומרים את הדבר הבא, בחוק. כל בנק לא יכול להיות יותר מ-7%, 10% משוק הפנסיה. אתה יותר מ-10%? אתה מוכר חלק. מכריח אותך לפצל חלק מפעילותך. יש לך 20%? תמכור 10. לא את כל ה-20. אני רוצה שתישאר. ואז חברות הביטוח היו קונות לא את כל גוף הפנסיה, אלא חצי ממנו. ואז מה היה נוצר? במקום 5 מתחרים, 10 מתחרים. 5 מתחרים, בנקים עם פיקוח סולידים, ו5 מתחרים חדשים שלא יכולים לעלות דמי ניהול. למה הם לא יכולים לעלות דמי ניהול? כי יש את הבנקים, הדמי ניהול היותר נמוכים. הם לא יכולים לעלות את הסיכון על התיק. למה? כי יש את הבנקים, הסולידים יותר. אז מה הם יצטרכו לעשות? להתחרות על האיכות. אם אתם הייתם יודעים, תאמינו לי, אני יודע שיש לי אמון ציבורי לא מבוטל, אבל אני לא מסתכן, אני לא מוכן להסתכן ולספר לכם את האמת, איך הפנסיה שלכם מנוהלת אצל איזה אנשים ובאיזה איכות. לא רוצה להגיד לכם, כי אתם לא תאמינו לי, אתם פשוט לא תאמינו. לא אצל כל הגופים, לא אצל כל הגופים, אבל אצל חלק גדול ובפרט אצל חברות הביטוח. פשוט לא תאמינו, אמינו לי. רבותיי, בואו ניקח עכשיו, אני לא יכול לעבור איתכם ענף ענף. אני לא יכול לעבור ענף ענף, כי זה ייקח באמת 10 שעות, מי שבאמת מתעניין, שיבוא לקורס. אבל זה מה שצריך לעשות, ענף ענף. אני רוצה להדגים לכם את ענף הבנקאות, הביטוח, הפנסיה והפיננסים ביחד. זה כמה וכמה ענפים, בואו נראה מה צריך לעשות בהם. אז כמו שאמרתי, בואו נתחיל בפנסיה, לקחת מחברות הביטוח ולהשאיר להם, לקחתם מה שלקחתם, יפה. עכשיו הבנקים יכולים להיכנס חזרה למשחק. להסיר את האיסור, תיכנסו חזרה למשחק. אף אחד לא יכול להחזיק יותר מ-10% מהשוק, 7% מהשוק. לא משנה, המספר פחות חשוב, כל עוד הוא הגיוני. בדקה אחת אתם מוצאים מול 5 הגוליאטים האלה, העמלקים האלה, אני נזכר בחברים של נאור, הביטוי העמלק פתאום קופץ לי. מול 5 העמלקים האלה, פתאום אתם תמצאו עוד 5. גם עמלקים. לא רע, נכון? זה דווקא מעניין לראות את הקרבות שיהיו פה בין גופים חזקים. מי ירוויח מזה? אנחנו. זה בפנסיה. חכו, לא גמרתי עם הבנקים. עכשיו בוא נדבר על הבנקים. אכפת לך שאני אשתמש בך כדוגמה? כבר התחלתי, יודע, אני אסיים. ידידי, כן, תשב, תשב. ידידי, יש לך כרטיס אשראי? הרס לי את הדוגמה. שלא, אין לו. יש פה מישהו עם כרטיס אשראי? אתם בטוחים שיש לכם כרטיס אשראי? יש לך כרטיס אשראי? בוא נתערב שאין לך. אני מתערב איתך שאין לך כרטיס אשראי. תוציא, נראה. יקירי, זה לא כרטיס אשראי. אתה יודע איך קוראים לזה? כרטיס חיוב. אתה יודע למה קוראים לכרטיס אשראי כרטיס אשראי? כי הוא נותן אשראי. אתה יודע איזה אשראי? אשראי צרכני למשקי הבית במחירים תחרותיים לבנקים. זאת אומרת, כרטיסי אשראי, חברות כרטיסי אשראי, למה קוראים להם חברות אשראי? למה כרטיס קוראים כרטיס אשראי? כי התפקיד שלו, וזה רוב הפעילות של חברות כרטיסי אשראי בעולם המערבי, לתת אשראי צרכני, זאת אומרת למשקי הבית, שמתחרה במי? בבנקים, כדי לאזן את הכוח של הבנקים. אבל בישראל, חברות כרטיסי האשראי, עד לפני 2 לא נתנו בכלל אשראי, ובשנתיים האחרונות נותנות אשראי רק במחירי שוד. סליחה,
אתם יודעים, יש חוק נותני אשראי, יש חוק נותני אשראי שמגביל את גובה הריבית שמותר לגוף אשראי חוץ-בנקאי לקחת כדי למנוע מצבים של שוק אפור. נדמה לי שזה בערך 13%. בערך 9%, סליחה. בערך 9%, לא בדקתי, זה נוסחה שמשתנה כל, לפי גובה הריבית במשק, אבל זה בסביבות ה-9%. אתם יודעים כמה חברות כרטיסי האשראי לוקחות? 13, 17, תגידו איך זה יכול להיות, יש חוק. הוא לא חל עליהם. הוציאו אותה ממסגרת החוק. אם הייתי חושב על זה, היה צריך לעשות חוק רק עליהם. אז חברות כרטיסי האשראי לא נותנות אשראי, ולכן הן לא מתחרות בבנקים. עכשיו, אתם יודעות למה הן לא נותנות אשראי? כי הבנקים הבעלים שלהם. אתם ראיתם פעם איזה אמא שתיתן לבת שלה להתחרות בה? קדחת. אז בעצם מקור התחרות המרכזי על האשראי הצרכני שאנחנו צריכים, האשראי הזול, פשוט מנוטרל. איך הוא מנוטרל? בזה שהבנקים הם בעלי חברות כרטיסי האשראי. מה הפתרון המתבקש? מה? לא נעשה את חוק בחר עוד הפעם. את השטויות של בחר עושים פעם אחת. נכריח אותן למכור 70% מהפעילות שלהם. כל בנק ימכור 70% מפעילות כרטיסי האשראי שלו. למי? לחברת ביטוח. לחברת ביטוח. גוף פיננסי, מקור אשראי, יוכל להשתמש במערכת ולהתחרות במי? בבנקים. זה גם יאזן. הרגע פגענו בהם בפנסיה. הנה, עכשיו אנחנו מאזנים. לא, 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 זה לא נכון. זה לא נכון. רגע, אבל עוד לא גמרנו. עוד לא סיימנו. מה עם תחום הביטוח עצמו? מה עם תחום הביטוח, חבר'ה? יש לנו מרפסת. יש לנו מרפסת שיש בה סוחך די גדול. היינו דירה יד שנייה, והבעלים הקודמים של הדירה עשתה את זה סוחך אחד מאוד גדול. לא כל כך יעיל, אבל זה המצב. פתחנו את זה בסתיו. פתחנו אותו בסתיו, אתה סוחך, באה רוח פרצים אדירה, חבל לכם על הזמן, העיף אתה סוחך. מזל, אף אחד לא קרה לו כלום, אבל נזק 13,000 שקלים. עכשיו יש לנו ביטוח. הפעלנו את הביטוח, אני לא אגיד לכם איזה חברה, רק שהבעלים שלה זה נוחי דנקנר. אמרו לנו, זה לא מכוסה. למה לא מכוסה? כי אנחנו מכסים, הרי כתוב בפוליסה, מים, אש, רוח, זה רוח. אמרו, כן, אבל אנחנו לא מכסים שערה מעל 30 קשר. ובדקנו במרכז המטאורולוגי, והיה 32. לא, סליחה, היה 30 והם מכסים עד 28. אתם בבקשה, לכיפק, תראו לי בפוליסה שכתוב שאתם מכסים עד 28. לא, לא כתוב בפוליסה, זה בנועל פנימי. טוב, אין בעיה, נועל פנימי, שום בעיה. אני, הצגתם לי את הנועל הפנימי הזה? אני חתום שאני כפוף לנהלים הפנימיים שאתם לא מציגים? לא, אבל בכל זאת לא נשלם. אמרתי, אין שום בעיה. שום בעיה, אני אדם עקשן, אני אתבע אתכם. אני אתבע אתכם. ראו את השם שלי, עשו אחד ועוד אחד, אמרו, רגע, ירון זליחה, זה בטח הגיע לתקשורת. חזרו אליי למחרת, לפנים משורת הדין נשלם לך. אמרתי, לא, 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 לא רוצה. לא רוצה לפנים משורת הדין. שאף אחד לא יגיד שעשה לי טובה. אני אתבע אתכם, ואתם תביאו את הנועל. אמרו, לא, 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 אתה לא מבין, נבדוק את זה, נחזור אליך. הלכו, בדקו, חזרו, אמרו, לא, לא, זה לא לפנים משורת הדין, זה טעות. פשוט טעות. עכשיו, ממה זה נובע? הרי חברות הביטוח, רבותיי, אני לא רוצה להשתמש במילים קשות, אבל איכות השירות שהן נותנות הוא פועל יוצא של חוסר התחרותיות שלהן. עכשיו, הם מאוד אגרסיביים. ודווקא החברות האלה,
עליהן יושב המפקח הכי פחות מנוסה, לא ברמה הפרסונלית. שוב, אני חוזר ואומר בפיקוח לביטוח שאנשים מצוינים, באמת מצוינים. מה עושים? נותנים לבנקים למכור ביטוח. כמו שאתה נותן לחברות הביטוח, למכור אשראי. תן לבנקים למכור ביטוח. פתאום תראה תחרות. מה תעשה עם הרגולציה? תעביר את הפיקוח על הביטוח. הפיקוח על הבנקים. פתאום יהיה מפקח חזק, ופתאום הכפלת את מספר חברות הביטוח. הכפלת את מספר נותני האשראי. הכפלת את מספר מנהלי הפנסיה שלנו. וגם את זה עוד לא סיימתי. איך מוכרים ביטוח? איך מוכרים פנסיה? איך מוכרים אשראי? מה צריך בשביל זה? סניפים, שיווק. נכון? צריך סניפים. למי יש את רשת הסניפים היחידה שהיא מאוד רחבה, מוכרת מוצרים פיננסיים ולא לא מפעילים אותה? לממשלה, בנק הדואר. בנק הדואר. הממשלה הבעלים של בנק הדואר. עכשיו באו כל מדינות העולם הערבי, כולל ברזיל, אמרו רגע, איך נגביר את התחרותיות בבנקים? הרי צינור החמצן הזה של האשראי הקמעונאי הוא מאוד חשוב. הוא מאוד חשוב כדי להגביר את הצריכה הפרטית, כדי לאפשר לגופים להתממן. עסקים קטנים אני מתכוון. מאוד חשוב. בואו ניקח את בנק הדואר. לא נקים בנק ממשלתי, הממשלה לא יודעת נהל בנק. אבל בואו נעשה מכרז. או! בדרך כלל השיטה המועדפת, ניקח את הסניפים, חברת הדואר תהיה הבעלים של הסניפים, יש לה גם מותג מצוין, מותג אמין, יעיל, זול, נעשה מכרז לגוף פיננסי חדש, שיתחרה על המחירים הכי הנמוכים שהוא מוכן להציע אשראי לציבור, ואם הוא יזכה, מי שיזכה, נחתום ג'וינט ונצ'ר בין בנק הדואר הממשלתי, לגוף הפיננסי שישתמש בסניפים בשביל לתת אשראי לציבור על המחירים הנמוכים ביותר. בכל העולם המערבי זה הצליח בצורה בלתי רגילה. אני אומר לכם, אין מדינה מערבית שבנק הדואר הקמעונאי הזה לא הפך להיות הבנק או הגדול במדינה, או מספר 2 או מקסימום מספר 3. אבל הוא תרם תרומה אדירה להקטנת המרווחים, להקטנת הריביות והעמלות. 2004, פניתי לשר האוצר וביקשתי ממנו שייתן לי אישור למכרז כזה. בא יוסי בחר, אמר, לא, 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 זה מפריע לי בוועדת בחר. מפריע לי. מה זה מפריע? מה זה קשור בכלל? לא יודע. נתניהו לצערי השתכנע, עיכב את זה במשך שנה. אחרי שנה נתן את האישור. נתן את האישור, התחלנו את המכרז. בחלק הראשון של המכרז, זה השלב של ברור מי המתמודדים, מי יכול להתמודד. לנסות ולעניין כמה שיותר גופים. סיימנו את השלב הראשון, קיבלנו הצעות, לא כספיות, הצעות איכות, של מי הגופים, רשימה של 8 או 9 גופים, מתוכם 4 גופים זרים, שותפויות בין גופים זרים לגופים פיננסיים מקומיים, לא הבנקים הגדולים. מאוד מעניין. באנו לפרסם את המכרז, ואז שר האוצר החדש, א' אולמרט, אתם מכירים אותו? או שזה האירזון, לא זוכר, או שניהם, לא משנה. איר אולמרט, אני חושב. עצרו את המכרז. עצרו, לא מוכנים. למה הם לא מוכנים? למה הם לא מוכנים? כי הם אומרים שהם רוצים למכור במכרז את כל חברת הדואר. אמרנו, אוקיי, א', נניח שאתם רוצים למכור את חברת הדואר. מה זה קשור עכשיו לבנק הדואר? בנק הדואר, נעשה מה שנעשה. א', ב', בנק זה לא כל כך טוב שבבעלות של מישהו אחד. עדיף בנקים ללא גרעין שליטה, שהציבור שולט בהם. מהרבה סיבות, אני לא אכנס לזה עכשיו. וזו גם הסיבה שהרבה מדינות את ה... הפתיחה הזאת, או העמדה של בנק הדואר לשירות מערכת האשראי התחרותית, עשו בדרך של שיתוף פעולה, ולא בדרך של מכירה. לא עזר כלום. לא אפשרו את זה. בסדר? אולמרט הלך, נכון? נתניהו מינה את הוועדה? מה מפריע לו בשנתיים וחצי האחרונות להמשיך עם זה?
אנחנו המדינה המערבית היחידה שלא הפכה את בנק הדואר לשחקן חשוב, או לא חשוב, משהו, בשוק האשראי למשקי הבית. עכשיו רבותיי, נתתי לכם באמת רק על ענפי הביטוח, האשראי, הפיננסים, שימו לב, מהלכים שהם לא מאוד מורכבים, הם לא מאוד מורכבים, אלא אם כן אתם חוששים ממישהו. אבל מבחינה מקצועית, הם לא מורכבים ליישום. מבחינה מקצועית הם ניתנים ליישום בלוח זמנים לא של עשרות שנים. אותו דבר אפשר לעשות בסופרים. מה הבעיה הגדולה לקבוע שאף רשת סופרים לא תהיה יותר מ-15% משוק הסופרים במדינה? נניח אני מחזיק ב-40 סופרים, 15% אומר 15 סופרים, אני חייב למכור 25 סופרים, תוך שנה. כמו שהממשלה ידעה לאשר את המיזוגים, יש לה את מלוא הסמכות ובטח את המנדט המוסרי, ובוודאי ובוודאי את המנדט הכלכלי והיעיל, לכפות עכשיו את המיזוג, את הפיצול. זאת אומרת, הממשלה בכוחותיה, זה תפקידה לדקונסטרוקציה של הענפים במשק. ענף, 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 ענף. אותו דבר בקניונים, בסופרים, בתחנות דלק, וכן הלאה וכן הלאה. אם אני מסכם, אני רוצה לתת זמן לשאלות. שש המלצות. המלצה הראשונה, דקונסטרוקציה ענפית. עוברים ענף ענף, מזהים את המונופול, קובעים מקסימום אחוזי השליטה בענף, כל היתר אתה חייב להתפצל. חייב, אם לא, 80% מס. ענף ענף. איך קדאפי אמר? זנגה זנגה. זה התפקיד שלכם לוודא שפה כן יצליחו. זו בדיוק האחריות שלכם. הדבר השני, הנקודה השנייה היא שיהיו ענפים, יהיו מונופולים שייקח יותר זמן לשבור אותם. יהיו גם כאלה. לא שנה, שנתיים. לא שנתיים, שלוש. לא מדבר על יותר מזה. אבל עד אז, פיקוח על מחירים. מה קרה? מה קרה? על בזק פיקחנו על מחירי עשרות שנים. אתה קונה, אדוני הסופר, אתה קונה את הקוטג' ב-4 שקלים, מותר לך למכור אותו ב-4.40. מחירי מקסימום. כל מוצר. כל מוצר. עכשיו תגידו, מה? אתה בעד פיקוח? אין מה לעשות, חבר'ה. זה אדם סמית אמר. אם השחקנים לא שווים בכוחם, אנחנו נגיע למינימום עוני. הנה, הגענו. למקסימום עוני, סליחה. והגענו. אנחנו במקסימום עוני. אין מנוס. עכשיו לא תאמינו. השחקנים החזקים לא התפשטו לבד מכוחם. פיקוח מחירים. הדבר השלישי, ברגע שנתחיל לשבור את המונופולים הללו, המחירים ירדו, כוח הקנייה יגבר ואנחנו נצרוך יותר. ברגע שנצרוך יותר, יהיה יותר הכנסות לממשלה ממיסים. מה עושים עם ההכנסות האלה? מורידים מיסים. איזה מיסים? עקיפים. רק עקיפים. רק עקיפים. רק עקיפים. מע"מ, מס קנייה, ארנונה, מס שבח, מכס, מיסי קנייה. אגב, אני מתאר את זה כאילו הדברים לא קשורים אחד בשני, אבל הם כן קשורים. כי ברגע שאתה מטיל מכס על עוף, אתה גורם לכך שיצרן עוף מספרד לא בא למכור פה עוף ולהוריד את מחיר העוף. זאת אומרת, המיסים העקיפים האלה הם גם עוד אלמנט שמצמצם את התחרות. הדבר הרביעי, שינוי מדיניות ההפרטה. אין יותר הפרטה בגרעיני שליטה, נגמר. זו דעתי. כל חברה רושמים את המניות למסחר, מחלקים לציבור. זה לא רק חברות.
יש לממשלה 70 אלף דירות בדיור הציבורי. 70 אלף דירות. קרקעות לקיבוציים נתנו. ישבו עשרות שנים, נתנו להם. קרקעות למושבים, נתנו. אנשים, 70 אלף המשפחות הכי עניות בישראל, יושבות כבר 20 שנה ו-30 שנה בנכס הזה. הן לא יכולות להוריש אותו לילדיהם. הן לא יכולות לקחת אשראי כנגד הנכס הזה. אז הנכס הוא נכס מת, הוא לא משמש אותם. תן להם. תחלק. הדבר החמישי, חיזוק הרגולציה. נתתי דוגמה. לקחת הפיקוח על הביטוח עם הפיקוח על הבנקים, למזג, לא בתוך בנק ישראל, בצד. למזג. לקחת את רשות ההגבלים העסקיים, שלא תהיה שמה, לא יהיו שמה תריסר אנשים או 20 אנשים. אנחנו מדברים פה על המשק הכי לא תחרותי בעולם הערבי. עם פיקוח על הבנקים, יש 150 או 200 איש. מה נראה לכם צריכים במונה על ההגבלים העסקיים? אגב, שלא תגידו שאני רק מבקר. רשות ניירות ערך, עוד גוף מאוד מאוד חשוב, קיבלה חיזוק אדיר לפני כחודש. האמת, הייתי מאוד מופתע מזה שהממשלה החליטה לעשות זאת, אבל היא עשתה ומגיע על כך כל השבח. הדיקן הקודם שלנו בפקולטה למינהל עסקים, פרופסור שמולי קאוזר, גדול אנשי המימון בישראל, אחד מהבכירים בעולם, מינו אותו ליושב ראש רשות ניירות ערך, ואתם תראו, תעקבו ותראו איזה סדר הוא עושה. זה סוג הדברים, לא לפחד. והדבר האחרון, אני לא יודע לתת עצה כזאת, איך מיישמים אותה, אבל לא לעשות שטויות מקרו-כלכליות. לא יודע איך מיישמים את העצה הזאת, אבל את השטויות שעשו פה בשלוש שנים האחרונות, או בשנתיים וחצי האחרונות, הם התוצאה, ובעיקר, העלאת המיסים העקיפים, ועוד יותר בעיקר, הורדת הריבית מתחת לרף האינפלציה, הריבית השלילית, היא זו שגרמה להמרת מחירי הדיור. זה פשוט חבל, כי יש שגיאות שאי אפשר לתקן. יש נזקים, הכלכלה היא לא דו-סטרית. אתה יכול לעבוד 5 שנים בשביל לעשות מעשים טובים לכלכלה, ותקלקל בשנה. זה לא דו-סטרי, זה לא סימטרי. אז ששת הנקודות הללו, דקונסטרוקציה, פיקוח מחירים, שינוי תמהיל המיסוי העקיף, שינוי מנגנוני ההפרטה, חיזוק הרגולציה והפסקת השגיאות. זה המרשם שלי. הרבי מקוצק אמר פעם שאת החושך לא מגרשים במקלות, מגרשים באור. תודה רבה לכם. אני אשמח, תודה רבה, אני אשמח לענות על שאלות. אני מתאר לעצמי שיש לא מעט שאלות, אז בקשתי, כדי שנאפשר לכמה שיותר משתתפים שתרחו ורוצים לשאול, אבקש באמת לנסות ולשאול את השאלה ולא לנאום נאום ארוך, אלא להתמקד בשאלה. בבקשה. אני מודה לך על השאלה. תראה, אתה יודע איך אומרים אחראי באנגלית? Responsible. אתה יודע מה השורש של הביטוי? Responsible. מי הוא האחראי? The one who is able to respond. אתה יודע איך אומרים בערבית? מסעול. מהשורש שאל.
מי שמסוגל לשאול ולדרוש תשובות הוא האחראי. אתה יודע איך זה בעברית? מה השורש של אחראי? אחר. מי אחראי? אחר לא אני. פעם זה החרדים, ופעם זה הערבים, ופעם זה אנשים, ופעם זה הפריפריה, ובכלל אם אתה ערבייה חרדית מהפריפריה, הלך עליך. אני אתחיל מהסוף. הערבים והחרדים הם לא חלק מרכזי בבעיה, אלא הם חלק מרכזי בפתרון. מה שאנחנו עשינו פה זה מדיניות שהעדיפה את ההון על חשבון העבודה. עכשיו, למי יש הכי פחות הון? לערבים, לחרדים ולנשים. ולכן הם אלה שנפלטו ראשונים משוק העבודה. זה לא שהם לא משתתפים, זה אנחנו, מנהיגי המשק, בנינו משק שדחק אותם החוצה. היה פה לפני, בדיוק בבמה הזאת, לפני שנה או שנה וחצי, איפה ישי? שנה וחצי או שנה. כנס אונו, מתי זה היה? באוקטובר זה יהיה שנתיים. תודה. אז היה פה לפני קרוב לשנתיים, דוקטור יובל שטייניץ. מכירים אותו? והוא נסע פה נאום, הזמנו אותו בעקבות מחקר שעשינו על ההדרה של ערבים חרדים ועולים מאתיופיה בשוק העבודה הישראלי. לא שצריך מחקר בשביל לדעת שהערבים והחרדים ועולים מאתיופיה מודרים משוק העבודה. צריך מחקר אבל לבדוק עד כמה ועד באיזה הבחנה יש בין האפליה בענף אחד לאפליה בענף אחר. אולי אני נחמת שוטים, אני יכול להגיד, אני כרואה חשבון שמחתי, שוב, אולי נחמת שוטים, בזה שבענף ראיית החשבון, ההדרה שקיימת היא יחסית הכי מצומצמת. והזמנו את יובל שטייניץ לבוא ולהגיב על הממצאים הקשים של ההדרה בשוק העבודה. והוא עלה פה לבמה, והוא בגדול הסביר לנו את הדבר הבא. בגלל שהערבים והחרדים לא משתתפים בשוק העבודה. לא ביטוי שלו, אני אתן לכם תרגום בגוף הסרט, סוציומטים, בקיצור. אז בגלל שהם לא משתתפים, הם עניים. בגלל שהם עניים, המשפחות שלהם עניות. בגלל שהמשפחות שלהם עניות, אין להם כוח קנייה לרכוש. אז גם השכנים שלהם עניים, כי אף אחד לא קונה מהם. ובסוף כל המדינה ענייה, כי מישהו צריך לתת קצבאות שהם לא ימותו ברעב חלילה. אז כל המדינה ענייה. עכשיו, כששמעתי את זה, קח לי איזה דקה להירגע, אמרתי בוא נעשה איזה תרגיל מחשבתי. בוא נניח שאותם 400-500 אלף איש שלא משתתפים כביכול, חלקם ערבים וחרדים, חלקם נשים ופריפריה. יושבים פה באולם, מקשיבים לדוקטור שטייניץ, ואחרי שהוא הולך, הוא אומר, רגע חבר'ה, בוא נשאר פה, בוא נעשה איזה דיון קצר, בוא נשאר פה. תשמעו, זה שאנחנו עניים כי אנחנו לא עובדים, זה ידענו. טוב, זה ברור, אתה לא עובד, אין הכנסה, ברור שאתה עני. זה שהמשפחות שלנו עניות בגללנו, טוב, זה גם מסקנה מתבקשת. זה שהשכנים עניים בגללנו, חשדנו, אבל הוא ביסס את זה. אבל זה שכל עם ישראל עני בגללנו, מושך אותנו למטה אמרת. כל עם ישראל עני בגללנו, זה מסע שאי אפשר לקחת על כתפינו. די, חייבים לעשות מעשה. בוא נעשה מעשה, נעלה לירושלים, נדפוק ליובל שטייניץ על הדלת, ונשאל אותו, דוקטור שטייניץ, דבריך נגעו לליבנו, זיזהו את מסד נפשותנו. החלטנו להשתתף. איפה משתתפים? עכשיו, אתה יודע מה היה קורה אם הם היו משתתפים? מה זה משתתפים? בהגדרה הסטטיסטית, מחפשים עבודה בארבעת השבועות האחרונים. אז שיעור האבטלה החלקי היה מגיע לשיעור האבטלה המלא, זאת אומרת למעלה מ-20%.
אנחנו לא רק יצרנו משק שדחק אותם החוצה, אלא אנחנו עוד מאשימים אותם במה שאנחנו יצרנו. אז ידידי, יש גבול לכל תעלול. שאלות נוספות, בבקשה. תרבות צריכה לא תעזור לנו. אני אחזור על השאלה. הוא אמר שני דברים, אם תרשה לי. אחד, זה שהבחירות הבאות מתוכננות לעוד שנתיים, ולכן אין מי שישנה. הדבר השני שהוא אמר, זה שאין לנו תרבות צריכה, אז אנחנו לא... אם אנחנו, יהיה לנו תרבות צריכה, אנחנו נוכל לא לאפשר לטייקונים בעצם לסחוט אותנו. אני רוצה להתייחס לשני הדברים. אחד, כפי ששמת לב לפני שנתיים, היה הבחירות, זה עזר? הבחירות לא, הן לא הבעיה, וגם לא הפתרון. אני לא אומר מה הבעיה ומה הפתרון, כי אני לא מומחה לפוליטיקה. הפעם האחרונה שהייתי בזירה הציבורית, החלצתי באור שיניי, אז אני בטח לא מומחה. אבל למדתי שבחירות לא עוזרות כלום. כיוון שהממשלות מתחלפות, שרי האוצר מתחלפים, המדיניות נשארת. אז הבעיה היא לא הפרסונות, אלא המדיניות. הדבר השני, לגבי תרבות צריכה. הנה, לחצנו, הורידו את מחיר הקוטג', הורידו את מחיר הקוטג', אתה יודע מה עשו למחיר הגבינה הלבנה? אז הבעיה היא לא אם אנחנו נלחץ עכשיו על הקוטג', או נלחץ עכשיו על ה... לא יודע על מה. הבעיה היא שכל עוד לא עשינו דקונסטרוקציה של המבנים הענפיים שלנו, כל עוד לא פיקחנו על המחירים, כל עוד לא ביצענו את כל ששת הנקודות שדיברתי עליהן, זו כבר שאלה אחרת. זו לא הייתה השאלה שלך. כן, בבקשה. בבקשה, כן. כן. נכון. אני אחזור על השאלה. אמרתי שראשי המאבק מנהלים דו-שיח עקר לדעתי עם הממשלה, לדעתי מחוסר ידע של ראשי המאבק ומנוחות של הממשלה שנוח לה לנווט את הדיון למגרש שאין בו פתרונות. הרבה יותר נוח מאשר להתעמת עם נוחי ואחרים. עכשיו לשאלתך. תראי. ראשי המאבק עשו מעשה גדול מאוד והוכיחו בגרות, לא רוצה להשתמש במילה פוליטית, אבל בגרות אישית וחברתית מהמעלה הראשונה, והם ראשי המאבק, לא אני. אני לא רוצה בשום צורה שמא עשוי להתפרש שיש לי איזה שהם כוונות, אספירציות או רצונות פוליטיים. ולכן אני לא ראשי המאבק. אבל מה כן? כיוון שאני מרגיש שיש לי ידע שלהם אין, אז אני עושה שני דברים. אחד, את ההרצאה הזאת בדיוק. ואם ירצו לשאול אותי עוד שאלות, אני כמובן אעמוד לרשותם. וכפי ששמת לב, ההרצאה הזאת היא קונקרטית, לא סיסמאות. מה בדיוק צריך לעשות? ואני מלווה את זה בספר, שאני מקווה שיהיה מדריך בשבילהם, כמו גם בשביל הממשלה. אין לי עניין פוליטי ולא אכפת לי אם ראשי המאבק יצליחו לכפות את זה לממשלה, או שהממשלה תתעשת ובעצם תמשוך הלוואי את השטיח מתחת לרגליים, ותגיד מיישם את זה לבד. אני בטוח שגם ראשי המאבק ימחאו להם כפיים ראשונה. ולכן הספר הזה בעיניי הוא מדריך שמונח, ושכל אחד שמסוגל לשנות יקום ויתכבד. אני חושב שבכך אני תורם תרומה לא פחות גדולה. בבקשה.
אני אגיד לך, ידידנו שם שאל, האם אני חושב שמהיכרותי את ראשי הממשל, כמו שאתם יודעים, יש לי היכרות די מעמיקה שלהם, האם זה ייפטר? נכון, זה גם שאלה. אז השאלה אם הם רוצים לשנות, הם יכולים לשנות, הם מסוגלים לשנות, הם מעוניינים לשנות וכן הלאה וכן הלאה, זו אותה שאלה. בגדול, האם הם ישנו? אז אני רוצה להגיד לכם שאחת הסיבות להרצאה הזו ולדברים היחסית קשים שאני אומר על אנשים שהם ידידים קרובים שלי, זה שאני מוטרד. ואני רוצה להשתמש בהרצאה הזאת, כמו שניסיתי לפני שנתיים להזהיר. אז הפעם אני לא מזהיר את הציבור, כמו לפני שנתיים, הפעם אני מזהיר שני גורמים. אחד, את ראשי המאבק. אם לא תהיו קונקרטיים לפי הרשימה שלעניות דעתי צריך לדרוש, היא ולא אחרת. ומהצד השני, את הממשלה ואת העומד בראשה. אם לא תעשה שינוי ברוח הנקודות שאני פה הצהרתי עליהן, וכמובן אפשר להתווכח, אפשר לנהל דיון על כל דבר, נהל דיון העיקר שתעשו. אז אני מזהיר את הממשלה ואת העומד בראשה. אם לא תעשו, המצב החברתי יידרדר, הידרדרות קשה ואיומה. ואני מקווה שהפעם, בניגוד לבעבר, האזהרות האלה לא ייפלו על אוזניים ערלות. בבקשה. צדק חברתי. אז אוקיי, השאלה מצוינת. יש פה איזושהי, יש פה... אני אחזור לשאלה דרך הדברים שלי. התמונת ראי של הדיון על התקציב, שכאילו בתקציב יש פתרון או אין פתרון, מה שעומד מאחוריה זה כאילו יש רק שתי גישות במשק. גישה אחת זה סוציאליזם שיהרוס את המדינה ואת הישגיה המפוארים. מישהו אמר בראשי הממשל שאסור להרוס את ההישגים, אני פשוט... הישגים, טוב. אחד ההישגים שמתגאים בהם זה קבלתנו ל-OECD. אתם יודעים איך התקבלנו? עכשיו אני רוצה להגיד לכם שזה, האמת שזה רגע קשה בשבילי, כי... אני חייב להגיד מילה טובה על אולמרט, אז רגע שנייה. אז אולמרט בשנת 2008 או 7 הבין שאחרי 20 שנה של תחינות לאירופאים לא יקבלו אותנו. כי המועדון הזה שנקרא OECD הוא מועדון שאתה מתקבל רק אם כל החברים מצביעים בעדך. אגב, זה מועדון שהיה בחיים לא היה מקבל אותי, כן? בכל מקרה, גם את ישראל הוא לא קיבל, כי לא תאמינו, אבל תמיד היו מתנגדים, ולא מעטים. אז אולמרט הבין זאת, והוא הלך לידיד טוב שלו, ג'ורג' דאבליו בוש, שבדיפלומטיות המאפיינת אותו, הודיע לה... חברי ה-OECD, שעד שישראל לא מתקבלת, אף מדינה לא תתקבל, כי הוא יצביע נגד. עכשיו, כיוון שהאירופאים, היה להם איזה, אני לא זוכר את מי הם רצו לקבל, ומדינות אחרות, קיצור, הקבוצות השונות שם, כל אחת רצתה לתמוך במישהי, אז הוא תקע איזה שלוש מדינות במשך איזה שנתיים, עד שהבינו שאין ברירה. ואז נתנו לנו את האישור, שהתקבלנו ל-OECD, אבל כמו בקאנטרי קלאב שמכבד את עצמו, נותנים לך את הכרטיס מועדון, נניח התקבלת ב-2008, נותנים לך את הכרטיס מועדון של 2010. שתתרגש לקראת הפעם הראשונה שתיכנס.
ואז ב-2010, כשנכנסנו, הודיעה הממשלה, שהנה, בזכות מאמציהם הכבדים, התקבלנו. רק זה לא הם. זה אולמרט. ובוש. רק בהצבעה פה אחד. נדמה לי אבל שאנחנו עובדים על זה. בכל מקרה, התחלתי לענות לכם שכאילו מאחורי הוויכוח הזה של התקציב, כן ניתן עוד 4 מיליארד שקל, לא ניתן עוד 4 מיליארד שקל, הפריצה של מסגרות התקציב, כאילו בעצם מה שעומד מאחורי הדברים זה או סוציאליזם שיערוס את ההישגים המופלאים של המשק הישראלי, או קפיטליזם חזירי וכן הלאה. או לא חזירי. חבר'ה, מספיק עם הכללות. יש פה מציאות אחת פשוטה, ובמציאות הזאת אין שתי דרכים. יש תמיד שלוש. לא למדתם בצבא? זה או סוציאליזם או קפיטליזם. אבל השאלה, איפה אתה עומד? אם אתה עומד במצב שבו יש תעדוף מוגזם, מופרז, מופקר של ההון, אז אתה צריך לדחוף לכיוון הסוציאליזם כדי לאזן, לתגבר את כוחה של העבודה. אם היינו במצב מוגזם לכיוון העבודה, אז היינו דוחפים לטובת ההון. אם המצב פה היה כמו נניח בקובה, אז הייתם פה שומעים אותי מדבר על בעד הקפיטל, בעד ההון, שרק ההון יחלץ אותנו. ולכן הדיון הוא בכלל לא בין סוציאליזם לקפיטליזם, כי אנחנו גם לא בקפיטליזם. אמרתי לכם, אבי אבות הקפיטליזם, אדם סמית אמר, אם התחרות החופשית בין שחקנים לא שווים בכוחם, זה יהיה מקסימום של עוני ומינימום של צמיחה והישגים כלכליים. זה אדם סמית אמר, לא אני. ולכן, פה אין קפיטליזם בכלל. פה אין קפיטליזם. מה שיש פה זו אוליגרכיה של כוח מונופולי של שחקנים מסוימים, ואין מנוס מלשבור את המונופולים הללו. אחד, אחד. בבקשה. מכיוון שכמה זמן תפסיקי לקנות בקוטג' וגבינה וגבינות ולחם ובשר ודלק ומה מה, מה, מה נעשה פה? ניסה לאנגולה? אנחנו פה, אנחנו חייבים לחיות. ולכן אנחנו יכולים לעשות חרם על מוצר. יכולים לעשות חרם על מונופול אחד. אבל פה המונופולים הם כבר כל כך רב שכבתיים, שזה לא משנה איזה חלון אנחנו נסגור, הוא יתפוס את העכברים. דנג סיאופינג אמר, זה לא משנה אם החתול שחור או לבן, העיקר שהוא תופס עכברים. והחתולים האלה, הם תופסים אותנו. אין לנו דרך להתחמק מהם. כיוון שאם אנחנו לא ייקחו אותנו בסופרים, ייקחו אותנו בסלקום. לא ייקחו אותנו בסלקום, הם ימצאו כבר איך לחלוב את זה. איך נלחמים בזה? אך ורק דרך תחרות. אך ורק אם נקטין את כוחם. זה, שנייה, הביטוי, המשמעות של מה שאת אומרת, שננסה אנחנו, זה כמו בברון מינכאוזן, שנתפוס בסרוכים של עצמנו, ננסה להעלות את עצמנו. אנחנו חלשים. אנחנו יצרנו פה משק שבו אנחנו, ציבור העובדים, חלש. חלש. וגם אם נמשוך בסרוכים, עד מחר לא נתרומם אפילו לא סנטימטר. כן, בבקשה. באופן מסודר. לא, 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 אתה שאלת כבר, כן. חבר'ה, שאלות. בואו, בבקשה, כן. הם לא יפרקו. בוודאי שהם לא יפרקו. למה שהממשלה תכננה, איפה הלחץ על הממשלה? זאת אומרת, יצאו 300,000 איש לרחובות, ושום דבר לא נעשה, ומוכרים אותנו עם טרכטנברג, ומספרים לנו סיפורים, והיום אני שומע את הוועדה אומרת דברים שהוא אומר, אני לא רוצה לקחת מהבנות שלי, שאחרי זה הם יסבלו, וכל הסיפורים האלה. אלה אנשים, פרופסורים, שאומרים כאלה דברים, הם משקרים עלינו? אם הם לא משקרים עליהם, הם באמת מאמינים במה שהם אומרים,
ואם הם באמת מאמינים מה שאומרים, איך זה מצטלב, זאת אומרת, בגישה שבאה נגדם? איך אפשר להוכיח ולומר, לסתור אותם בצורה חד משמעית, הגישה שאתם אומרים פה היא שגויה, או אתם משקרים עליה? אוקיי. קודם כל, פרופסור טרכטנברג, קודם כל, פרופסור טרכטנברג הוא איש מצוין, הוא אדם ישר, הוא אומר את דעתו. אני גם יכול להבטיח לך, באמת, שהדעות, אולי חשבתי שזה ברור, אבל אם זה לא ברור, אני ידגיש זאת. הדעות האלה שהצגתי לך, הדעות שלי, הן דעת מיעוט. לא תאמין, אבל הן דעת מיעוט. ויכול להיות אנשים שחושבים אחרת, ויש אנשים שחושבים אחרת. אני לא בטוח היום אם מומחיות שלהם היא בזה, אבל יש אנשים שחושבים אחרת. ולכן, אני אשלח לו. ולכן, השאלה לא מה הוא אומר, אלא מה נתניהו עושה. אני יכול להבטיח לך, הוא לא חושב שאני טועה. אז עכשיו נשאל את השאלה, אם הוא יעשה או לא. אם הוא יעשה או לא, אני חושב שחלק גדול מהתשובה תמון בכם. כן, בבקשה. כן. אבל לפני חודשיים לא היה נראה לך שראשי המאבק הביאו 300,000. ולא נראה לך שבשישי בספטמבר? שלישי. אני אבוא. בשלישי. יהיה מיליון. בוא נראה אם יהיה מיליון. אני חושב שראשי המאבק הצליחו לעשות שינוי. הוא לא מספיק, בוודאי שלא, ואני חושב שגם הם יגידו שזה לא מספיק. אבל זה דרך ארוכה. דרך ארוכה שצריך ללכת עד סופה. ואם הציבור יתמיד, וילך עד סופה, אני מאמין שיהיה שינוי. אני לא יודע. אני לא יודע להגיד לך. לא יודע להגיד לך. אני לא יודע להשיב לך. כן, בבקשה. כן. חבר'ה, בואו ניתן עוד שתי שאלות ונסיים. כן. אוקיי, לגבי שכר מינימום, לגבי שכר המינימום, אני אתחיל בשאלה השנייה. אני לא יודע אם אתה מודע לזה, אבל לפני 5 שנים ביצעתי יחד, בעזרת חברת הכנסת שלי יחימוביץ', רפורמה מאוד גדולה בתחום זכויות עובדי קבלן במשרדי הממשלה. לקחנו צבא של רואי חשבון, הלכנו לבדוק תלוש-תלוש. מה גילינו? אין חוק עבודה אחד שקוים. לא שגילינו הפרות, לא גילינו חוק שקוים. לא שכר מינימום, לא שעות עבודה ומנוחה, לא חופשה, לא עברה, לא מחלה, לא כלום. פיצויים, כלום. לא משנה, בכלל. סדום. עשינו שינוי יסודי במשרדי הממשלה. העברנו בממשלה החלטה לתגבר את יחידת האכיפה של התמ"ת, כך שתעשה את אותו מבצע שיחידת הביקורת שהחשב הכללי עשתה במשרדי הממשלה, את אותו דבר היא תעשה במגזר הפרטי, העסקי. עשו?
לא עשו. עכשיו, למה הם לא עשו? אתה יודע למה לא עשו? שוב פעם, זה חלק בדיוק מאותה תמונת מצב שבו הממשלה מתעדפת את ההון על חשבון העבודה. אני לא נגעתי בכל התחומים, יש עשרות רבות של תחומים, אי אפשר לגעת בשעה וחצי. רק חצי שנייה. עכשיו, כל עוד אנחנו לא, ועכשיו אני עובר לשאלה השנייה שלך, כל עוד אנחנו לא נגדיל בצורה דרמטית את מספר מקומות העבודה במשק, איך? דרך הגדלת כוח הקנייה של האזרחים בשיטות שדיברנו. אז לא יגדל מספר מקומות העבודה, ואז הכוח של המעסיק כלפי העובד לא ישתנה. אנחנו חייבים לשנות את הכוח של יחסי הכוחות בין המעסיק לעובד, שיהיה יותר מאוזן. כל עוד את זה לא נעשה, זה לא ישנה, אנחנו נעלה את שכר המינימום, הם לא ישלמו אותו. שאלה אחרונה, כן, בבקשה. שאלה מאוד קצרה, מנית שיש מומחים קונקרטיות לטפל בבעיה, תפי לדעת, נניח שכולם, חלקן, מושות, תוך כמה זמן אנחנו יכולים לראות שינוי? אוקיי, אני חושב שבתוך שנה אחת אפשר לראות שינוי משמעותי. מה זה משמעותי? זאת אומרת שגרף העוני יתחיל לרדת, מספר מקומות העבודה יתחיל לגדול, השכר הממוצע יתחיל לגדול, והמשק יתחיל לחזור לאיזון. אני חושב שבתוך 4 שנים אפשר לעבור מהמדינה הכי ענייה במערב לשליש התחתון. 8 שנים אפשר גם להגיע לאמצע. 12 שנים אפשר גם להגיע לשליש העליון. כי לא דיברנו פה, אבל יש פה הרבה דברים טובים. טבע הדברים, כשאנחנו מדברים על בעיה, אנחנו מנסים לתאר את הדברים הלא טובים שצריך לשנות. אבל בכל זאת הגענו למשהו, והמשהו הזה הגענו כיוון שיש פה כן דברים טובים, שכן דברים שעובדים ועובדים יפה. אם נדע להסיר את המסע הזה של המדינות הכלכלית הקלוקלת, אז המשק יוכל לפרוץ, גם המשק וגם החברה. תודה רבה לכולכם.